יש בשורה משמחת בענף השיפוץ והבנייה של בית חלומותיכם. אנחנו ננהל עבורכם את פרויקט חייכם, מרגע המחשבה ועד הרגע שבו תשבו ותנוחו בבית חלומותיכם. נעים מאוד, שמי אילנה, בעלים בחברת הפרויקטורית, הבית של השיפוצים. נעים מאוד, שמי יצחק, בעלים ושותף בחברת הפרויקטורית, הבית של השיפוצים. אצלנו תקבלו צוות מקצועי ואמין לאורך כל התהליך. מעצבי פנים, שירותי אדריכלות, התקנות, הרכבות, לוגיסטיקה, ספקים מהשורה הראשונה, כתב כמויות, ועוד ועוד. כמו שיש רק אצל הפרויקטורית. ובנוסף, תוכלו לקבל את כל חומרי הגמר, דלתות, פרקטים, מטבח, קבלן ועוד. וביחד נגשים את בית חלומותיכם. אל תפספסו את ההזדמנות, וצרו קשר כבר עכשיו.